חדשות הערב. צהל נגד הדרג המדיני. ביקורת על הפרת העמימות בתקיפות בסוריה. בצהל מזהירים מפני התלקחות באזור אם יסופחו שטחים. תוכנית הרמטכ"ל. האיומים לא מחכים לנו. בלב התפיסה, העצמת הקטלניות בהיקף ובדיוק. צהל ממנה אלוף יהודי לאימות עם איראן ומקציב 30 מיליארד שקלים. באוצר מתנגדים לתוכנית ודורשים קיצוץ בתקציב. בעברית פשוטה, להרוג המון המון אויב מאוד מאוד מהר. סכנת הנגיף הסיני. המטרה היא לוודא שהם יוכלו להגיע בביתך ובמהירות הביתה. המשנה למנכ״ל משרד הבריאות ביקש לעלות על אוניית התענוגות, היפנים סרבו. העיקרון הראשון זה להיחלט, העיקרון השני זה הבטחה ושמירה על בריאות הציבור. מחדל הקורקינט החשמלי. ילד מדהים, יודעת איך קרה האסון הזה, זה טרגדיה. תיעוד, יממה אחרי מותו של דניאל כהן, כך אפשר לזכור קורקינט בתל אביב, גם בלי רישיון נהיגה ובלי הגבלת גיל. הערב במוסף החוץ גלובלי, חפש באנטארקטיקה. The whole face of the glacier, as you're looking at it now, is a completely different vista to what it was 2 days ago. כיצד ישפיעו טמפרטורות הקיצון שנמדדו השבוע בקוטב הדרומי על שאר כדור הארץ? If we lose all the ice, we're talking about a very big sea level rise. מכות בקיוסק. מוכר הוכה לאחר שביקש תעודת זהות מצעיר שרצה לקנות אלכוהול. הוא בא אליי, שאל למה אני לא מכרתי, ואחר כך חזר ונתן לי גרוף. וגם טהרן זה כאן. הסדרה הזאת היא באמת מספרת סיפור שלא סופר. כתבתנו ביקרה בצילומי סדרת הריגול החדשה שהצליחה להרגיז את המשטר האיראני. כל חיילינו שבו לבסיסם בשלום? לא אספור לו. לא יכול לדבר. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום לכם, ערב טוב. אנחנו פותחים באימות חריג, חזית חדשה בין צהל לדרג המדיני. במרכזה ביקורת שמשמיע הדרג הביטחוני על הדרג המדיני, שנוגעת להפרת העמימות בתקיפות בסוריה, וגם תגובה ראשונה, התייחסות ראשונה של צהל להשלכות הביטחוניות של סיפוח אפשרי ביהודה ושומרון, וגם הקשר הישיר להסלמה. רועי שרון, אנחנו פותחים בך עם הפרטים על כך. כן, שמענו השבוע את ראש הממשלה מדבר על האיראנים ואומר שהם נכשלים בהעברת נשק מתקדם לסוריה, ואז הוא אמר, אנחנו פועלים כל העת נגד ההתבססות האיראנית בסוריה. גם שר הביטחון בנט התבטא השבוע בהקשר הזה של התקיפות שמיוחסות לישראל בשטח סוריה. בצהל, נגיד, לא אהבו את ההתבטאויות האלה, ואומרים, אלו דברים שלא צריכים לקרות. כלומר, אותן התבטאויות, העמימות, אומרים בצהל, צריכה להישמר. על זה נזכיר שבעבר אמרו בלשכת ראש הממשלה שיש רגעים שמתאים יותר עמימות ויש רגעים שראוי גם יותר בהירות. עניין נוסף, התבטאות פומבית של צהל על התוכנית של טראמפ ועל הכוונה אולי להכיל ריבונות על שטחי יהודה ושומרון ובקעת הירדן. אומרים בצהל, הסיפוח עלול לגרום להתלקחות באזור, וזה תלוי אם זה יעשה בגיבוי ארצות הברית, בגיבוי אירופה, מה יסופח ואיך יסופח ואיך אבו מאזן ישולב בזה. וזה אזהרה ברורה של צהל בהקשר הזה, ומיועדת כמובן לאוזניים של מקבלי ההחלטות. וצריך להגיד שהתוכנית הרב שנתית שמציג היום הרמטכ"ל כוכבי, היא זוכה לגיבוי מלא מהצבא, היא זוכה לגיבוי מלא מדרג המדיני, מראש הממשלה ומשר הביטחון. והדברים האלה שמשמיע צהל, הביקורת הזאת, הם נאמרים בזהירות, והם לא מעידים על שום מתח בין הדרג הצבאי לבין הדרג המדיני. תודה רבה, רועי. עכשיו אנחנו איתך ליאל קייזר, כתבתנו, ואנחנו רוצים להיות עם דברים שאת מביאה. עוד אמירה חריגה ויוצא דופן בצהל שנוגעת לתקציב ואולי להיעדר תקציב. נכון, מיכל. בצהל מדברים על המחיר הכבד שיש במחסור בתקציב או במוגבלות בתקציב. אנחנו רגילות לשמוע על טנקים ועל צרכים מבצעיים, אבל מדברים שם דווקא על המחסור בהיבטים הטכנולוגיים. אומרים בצהל, בגלל מחסור במקום אחסון של מידע מודיעיני, חלק ניכר מהמידע המודיעיני שצהל אוסף באמצעים שעומדים לרשותו פשוט נזרק לפח, כי אין מקום לאחסן אותו. הצבא לא יכול לאחסן מידע באחסון ענן שחשוף לפריצות מסוגים שונים, ולא זו בלבד שחלק מהמידע עובד בצהל, אומרים מפורשות. האובדן של המידע הזה הביא למצב שבו פיגוע שהיו בו הרוגים יצא לפועל, בגלל שמידע שהיה בידי צהל לא הוכסן כמו שצריך ולא עובד בשל מחסור במקום, שהוא פועל יוצא של מחסור בתקציב לדברים האלה. תודה רבה, ליאל.
ובזמן שראש הממשלה ושר הביטחון מאיימים במערכה נוספת מול חמאס, הרמטכ"ל אביב כוכבי מציג את התוכנית הרב-שנתית של צה"ל, במרכזה העצמת הקטלניות של צה"ל, שאיפה לסבבים קצרים של לחימה והקמת פיקוד ייעודי לאיום האיראני, בראשו קצין בדרגת אלוף. הכתבה של משה שטיינמץ עם הפרטים. חטיבת טנקים תסגדת חוד חדשה תיפתח. במטכ"ל תוקם מפקדה לענייני איראן ובראשה יעמוד אלוף, וחיל האוויר ירכוש טייסת מתקדמת שלישית שתתווסף לשתי טייסות F-35. התוכנית הרב-שנתית לצה"ל תנופה יוצאת לדרך, למרות המצב הפוליטי ואף שאין תקציב מדינה. האיומים לא מחכים לנו. בלב התפיסה של התוכנית הרב-שנתית, העצמת הקטלניות בהיקף ובדיוק. במרכז התוכנית אותה גיבש הרמטכ"ל כוכבי בשנה האחרונה, הגדלת כושר חשיפת האויב וחיזוק הרב-מימדיות של הצבא. אם אנחנו לא לוחצים עכשיו חזק על הגז ומגביעים בתנופה תרתי משמע ופותחים פער, זה אירוע שמכתיב איך ננצח, בכמה זמן ננצח, כי יש לנו את היכולות האלה. היחידות הלוחמות יקבלו אמצעי לחימה מתקדמים, למשל טילי כתף חדשים ורחפנים מתאבדים, שיגיעו לכוחות כבר בחודשים הקרובים. צה"ל כולו יכפיל בחמש שנים את היקף הפצצות שהוא מחזיק, וירכוש עוד כלי טייס לא מאוישים. כל הכוחות והסנסורים ידברו זה עם זה בשדה הקרב, וישפרו את קצב התקיפות והקטלניות של הצבא. ההבנה שלי את התרש זה לעבור מקרב סטטיסטי, שאנחנו מפעילים הרבה אש כללית, למדויק. בעברית פשוטה, להרוג המון המון אויב ולפגוע המון המון באויב מאוד מאוד מהר בהיקפים שאף פעם לא היו. צה"ל יעבור כמה שינויים מבניים, החל מסגירת חטיבת שריון והקמת אוגדה חדשה כאמור. האוגדה החדשה תכלול את חטיבת כפיר, שבפעם הראשונה תצא מיהודה ושומרון ותשתתף בתוכניות המבצעיות של הצבא בצפון ובדרום. טייסת ישנה תיסגר, אחת מתקדמת תיפתח בתוך חמש שנים ונוספת בתוך עשור. טרם הוחלט אם אלו יהיו טייסות חמקנים. במרכז התוכנית חיזוק הקצה המבצעי, היחידות הלוחמות, כוח האדם בהן יוגדל כדי למלא חוסרים. הלוחמים יגיעו ממפקדות ובתי ספר שבהם הם מוצבים היום, ויהיה גם שינוי בקריטריונים, שיאפשר גם לבעלי פרופיל נמוך לשרת בתפקידי לחימה במקומות מסוימים, למשל בכיפת ברזל. הרמטכ"ל מבטיח גם לבטל 2,000 תקני פקידים בצבא. עלות התוכנית יותר מ-30 מיליארד שקלים בחמש השנים הבאות. תרש, לא רק שהוא לא רק כסף, לא רק שהוא לא פרויקטים, הוא קודם כל קיול של כולנו לתפיסה, לסדר עדיפויות, לאוריינטציה ארגונית. בינתיים, כידוע, אין עוד ממשלה קבועה ואין תקציב. הרמטכ"ל אומר שהפער בין צה"ל לאויביו מצטמצם ואסור להמתין עם ההתעצמות, ולכן התוכנית כבר יצאה לדרך. בינתיים באמצעות כספי הרכש מארצות הברית והסטות תקציביות בתוך הצבא. שלום משה שטיינמץ, עכשיו אתה עם הפרטים על התוכנית החדשה. כן מיכל, הרמטכ"ל כוכבי מסתכל על שתי זירות עיקריות, חיזבאללה בצפון וחמאס בדרום. הוא מתכנן שצה"ל ינחית על אויביו בימים הראשונים של המלחמה הבאה סדרת מהלומות רב-מימדיות שמשלבות תמרון קרקעי לשטח האויב, אש בהיקפים גדולים, לוחמה אלקטרונית וסייבר. המטרה, פגיעה קשה במרכזי הכובד של האויב, מערכי הרקטות, מרכזי הפיקוד והשליטה והריגת הכוחות החודרים, נוח'בה של חמאס ורדואן של חיזבאללה. איך? על ידי כושר חשיפה, עיבוד והשמדה מפותח, שמתבסס על חיישנים ואמצעים טכנולוגיים וקצה מבצעי, לוחמים, מטוסים וספינות קרב, המחוברים בפס רחב לכל המידע הזה. הזמן הוא מרכיב חשוב בתוכנית. ישראל לא יכולה להרשות לעצמה עוד מלחמה של 30 או 50 יום שבהם העורף סופג עשרות אלפי טילים, לכן מטרת התוכנית לגרום לחמאס ולחיזבאללה להפסיק את ירי הטילים בתוך ימים מעטים.
תודה רבה, משה. אז עכשיו, ליאל קייזר, אנחנו חוזרים אליך, כי יופי שיש תוכנית, אומרים באוצר, אבל מאין יבוא הכסף? נכון, מיכל, בצבא מקפידים לשמור על עמימות בכל הנוגע לעלות הכוללת של התוכנית הזאת, אבל הערכה היא שהיא נעמדת בעשרות מיליארדי שקלים. נאמר, בשנה שעברה ראש הממשלה מוציג תוכנית ביטחון בעלויות של כ-40 מיליארד שקלים, אז זה סדר הגודל של הסכום. השאלה היא, כמו שאת אומרת, מאיפה יבוא הכסף הזה? במשרד האוצר רוצים שחלק משמעותי ממנו יגיע ממהלכי התייעלות פנימית של הצבא. אין מחלוקת על הנחיצות המבצעית של הצרכים שמציג הרמטכ"ל כוכבי, אבל יש סוגיות רבות אחרות שנמצאות במחלוקת. באוצר היו רוצים שבצבא יקצצו משמעותית בפנסיות של הפורשים לגמלאות, יבטלו מענקים שניתנים למשרתים, שלטענת האוצר ניתנים באופן בלתי חוקי, וגם מאוד היו רוצים שהשירות הסדיר לבנים יקוצר לבין שנתיים ל-28 חודשים. כמו שראינו קודם, באוצר אומנם רגילים לנהל מסע ומתן כוחנים, גורמים אחרים, מול הצבא הם נמצאים בעמדת נחיתות, כשמספרים שפיגועים יוצאים לפועל בגלל מחסור בתקציב, קצת יותר קשה להתווכח. תודה, ליאל. בתוך התמונה הזאת כבר כמעט חודש ימים משוגרים לעבר יישובי הדרום מאות בלוני נפץ. היום גם בלון נפץ מעל בית ספר בסדרות. התלמידים נכנסו למרחב מוגן. ואיציק זוארץ, אנחנו אליך. גם אחרי שבנט יהיה בדין בלון כדין רקטה, המציאות הלא נורמלית הזאת נמשכת. נכון, מיכל, וחשוב לומר, למרות האיומים גם של ראש הממשלה נתניהו לאותה הפתעה לחמאס, גם האיומים של שר הביטחון בנט, ישראל רוצה מאוד להמשיך בכיוון של הסדרה. זאת גם הסיבה שלא ראינו תקיפה של צהל לאחר שיגור הרקטה שלשום, אבל חמאס לא קולט, לא מבין, לא לוקח את האיתות הזה של ישראל, ממשיך ביתר סט לשגר את בלוני הנפץ, וכמו שאמרת, זה קורה בשלושת השבועות האחרונים. המשטרה נטרלה כבר יותר מ-125 מתנדבים כאלה על הקרקע, עוד מאות שהתפוצצו באוויר מעל בתי התושבים, ועל עוד יום של פיצוצים כאן בעוטף עזה. הנה הכתבה שהכנתי עם הצלם ארז כהן. כך הסתיים יום הלימודים של תלמידות אולפנת שירת בסדרות. בלוני נפץ שנחתו בחצר, רובוט משטרה ופיצוץ אדיר. זה קרה היום קצת לפני השעה 16:00. תליה, תלמידת האולפנה, שנראית כאן במצלמות האבטחה, מבחינה בצרור הבלונים, נוחת לאיתו בחצר בית הספר, ואליו מוצמד מטען חבלה רב עוצמה. הנה תליה מחייגת למשטרה, והשוטרים מגיעים מיד. היינו באמצע לתלוש שלטים, ופשוט ראינו מעל השמיים מלא צרור בלונים, ולאדום מחובר, לא יודעת בדיוק מה זה, אבל זה היה כאילו ממש מפחיד, ומהר התקשרנו 100. ובאמת באו שוטרים, חבלנים, ומזל, כאילו זה היה נס שלא היו פה הרבה תלמידים. לחצר האולפנה הגיעו חבלני מרחב לכיש מהמחוז הדרומי של המשטרה. הם פינו מיד את התלמידים, ואז נשלח פנימה רובוט החבלה. לאחר בחינת החפץ החשוד, התברר לחבלנים שמדובר במטען נפץ, ואז מגיע הרגע הזה, רגע הניטרול. זה לא היה האירוע היחיד היום. למרות הדיווחים הרבים מרצועת עזה על החלטת חמאס להפסיק את טרור בלוני הנפץ, הופרחו עשרות רבות של מטענים מעופפים. ממש עכשיו שתי בלונים מעל השכונה שלנו, מעל הפארק, שתי בלונים, רואים פה את העשן. הבלון הזה ריחף בשמי סדרות והתפוצץ זמן קצר לאחר מכן מעל בית הספר גיל רבין בעיר. ממש מלחיץ, כאילו גם לפני זה שמענו בום ממש חזק, שזה גם כאילו מקפיץ ישר את כל הכיתה וממש מפסיקים את הכל. אם לי זה קשה, ואני תלמידה כאילו בת 18, כמה זה קשה לילדים הקטנים יותר. וזה באמת כאילו עצוב שזה השגרה שלנו ביום יום. בשבועות האחרונים נטרלו חבלני המשטרה לא פחות מ-125 מטעני חבלה שהגיעו על גבי בלונים מהרצועה. עוד מאות התפוצצו מעל בתי התושבים, למרות האיומים של שר הביטחון בנט וראש הממשלה נתניהו. אנחנו מכינים לחמאס את הפתעת חייו. אם הם לא יתעשתו ויפסיקו גם את הבלונים, זה רק שאלה של זמן. שנפיל את ההפתעה הזאת. אבל זה לא ממש מעניין את חמאס. גם עכשיו נשמעים פיצוצים בעוטף, ולשגרת החירום של התושבים הבלתי נסבלת ממילא, נוספו גם קולות הפיצוץ האדירים, שנשמעים כמעט לאורך כל היממה. לפני כחודש ימים הנחה שר הביטחון בנט את צה"ל וכוחות הביטחון להוציא צווי הרחקה מהשטחים לפעילי שמאל. רועי שרון, אנחנו חוזרים אליך גם בנושא הזה. צה"ל בוחן את ההפניה ותשובתו. אל תעצרי את נשימתך, זה לא יקרה.
אבל בהרחבה, כדי להוציא צווי החקאה מנהליים לפעילי שמאל או פעילי ימין, צריך חומר מודיעיני שמביא השבק, חומר כזה שמצביע על מסוכנות. צהל באמת בחן, בהתאם לדרישה של שר הביטחון, צהל בחן בשבועות האחרונים את ההנחיה הזאת, להוציא צווי החקאה מנהליים מהשטחים, והודיע לאחרונה לשר ביטחון שכרגע אין חומר מודיעיני נגד פעילי שמאל בכלל, ולכן אין הצדקה להוציא להם צווי הרחקה מנהליים. אם השב"כ ימצא כזה חומר, אז צה"ל יוציא להם צווים מנהליים. במילים אחרות, צווי הרחקה מנהליים לפעילי שמאל משטחי יהודה ושומרון לא נראה בקרוב. לא מיישרים קו. תודה רבה, רועי. עכשיו לאסון הקורקינט החשמלי. דניאל כהן, בן ה-13, שנהרג אתמול, הובא הלילה למנוחות. ביום שאחרי התאונה, בזמן שהמשטרה עדיין חוקרת את הנסיבות, מתברר כי פרצה שקיימת בשלוש החברות הגדולות להשכרת קורקינט שיתופי בתל אביב, מאפשרת לכל אחד, גם למי שלא מלאו לו 16, לשכור קורקינט. איתי שיקמן כתבנו בדק את שלוש החברות הגדולות, והוא מביא את התוצאות המטרידות שנחשפו בכאן חדשות. יואב בורוביץ' השתתף בהכנת הכתבה הזאת. ילד מדהים. קשה לי עם זה. אני עדיין מאמינה שזה קרה להם. דניאל כהן חגג את בר המצווה רק לפני כמה חודשים. אתמול הוא רכב על הקורקינט השיתופי של חברת ליים, בלי קסדה, ונהרג מפגיעת מערבל בטון. נהג המסעית, תושב אשדוד בן 25, שחזר את התאונה עם המשטרה בזירה. לאחר מכן הוא עוכב לחקירה וסיומה שוחרר בתנאים מגבילים. אמרו לי שמצבו הנפשי קשה מאוד. לפי מה שהאנשים שלי שהיו בשטח הבינו, זה לא אשמתו, אבל זה המשטרה תצטרך להכריע. אמש הובא דניאל למנוחות. הבוקר, בבית הספר שבו למד, התקשו לעכל את הבשורה. היום בבוקר בעשרה כבר שעליתי, תלמידים אמרו לי ולא הצלחנו להירדם, היה לנו מאוד קשה. בסיוע עיריית תל אביב הוקם הבוקר מחוץ לבית המשפחה אוהל אבלים, ובמכולת שצמודה לזירת התאונה הוצבה עמדת הנצחה. אני ראיתי את הרגעים ממש האחרונים שלו, לא יכולתי. כולם מזועזעים. הבן שלי נפגש איתו בדיוק שתי דקות לפני המקרה, והם חברים טובים. הבן שלי במקרה נכנס לספר, ובדיוק דניאל עבר פה עם אופניים. תגיד, אני סתם מצלם משהו. אמש חשף כתבנו דניאל אלעזר את המחדל של חברת ליים, שאפשר לכל אחד להירשם לשירות, למרות הדרישה לסרוק רישיון נהיגה או תעודת זהות לפני השימוש בכלי. הזענו סתם תמונה. והנה אנחנו יכולים להתחיל בנסיעה שלנו. אז אחרי החשיפה שלנו אמש בכאן חדשות, החלטנו לעשות מבחן נוסף, הפעם של החברות הגדולות שפועלות כאן בתל אביב. ליים, החברה מהתאונה אתמול שכבר בדקנו אמש, ווינד וברד, והממצאים מפתיעים מאוד. אנחנו מתחילים עם חברת ליים, אפליקציה מבקשת מאיתנו רישיון נהיגה לפי התקנות של עיריית תל אביב. בואו ננסה רגע פה את התעודה הזו, אין בה פרטים מזהים, שולחים את התמונה לאימות, והיא לא נותנת לנו. כנראה מישהו שם תיקן את התקלה. בואו ננסה עכשיו באמת לשלוח את רישיון הנהיגה שלנו. עכשיו סרקנו, שלחנו, והגיל שלנו אומת. והנה אנחנו יכולים לצאת לדרך, כמובן, קסדה. בואו נראה מה עם שאר החברות. אנחנו מנסים עכשיו את חברת ווינדה, הקורקינטים הצהובים והמוכרים כאן בתל אביב, ועכשיו האפליקציה מבקשת תמונה של רישיון הנהיגה שלנו. ניקח את תעודת העיתונאי שלנו, צילמנו, שלחנו, ועכשיו ננסה להתחיל לנסוע. מתחברים. כלי הבא בבדיקה שלנו זה הקורקינט של ברד. הוא מבקש את הצד הקדמי של הרישיון שלנו. נוציא את תעודת העיתונאי וננסה לסרוק. סרקנו ועכשיו נשלח את התמונה ונראה מה קורה. נותן לנו את הסכם הטעינה, אנחנו מאשרים אותו ויוצאים לדרך. בבירד אמנם קיבלנו הודעה כשעה אחרי הניסוי שרישיון הנהיגה שלנו לא אושר, אבל על הכלי השיתופי כבר רכבנו. אז מה גילינו? בליים, החברה שבגללה התחלנו את הבדיקה הזו, ככל הנראה תקנו את הפרצה, אבל בווינד ובברד, שני המותגים הגדולים הנוספים בתל אביב, הפרצה עדיין קיימת. מחברת ליים נמסר, אנו ממשיכים לחקור את המקרה ונעמוד לרשות כל גורם רשמי שיבקש את עזרתנו. חשוב לציין כי בטיחות היא בראש סדר העדיפויות של ליים. בחברת ווינד מסרו, החברה מאמתת את התעודות המזהות בתוך 24 שעות וחוסמת משתמשים שאינם עומדים בדרישה זו. אנו מחויבים להמשיך ולחפש כל העת פתרונות נוספים. ומחברת בירד נמסר, אנו בודקים כעת את תהליך בדיקת הזיהוי. כל מי שימצא משתמש בתעודות זהות מזויפות כדי לבצע נסיעה, יחסם באפליקציה לצמיתות.
עכשיו לקורונה שמטרידה את העולם, באוניית התענוגות העוגנת מול חופי יפן ובאונייה שעוגנת בקמבודיה, עדיין עצורים יותר מ-20 ישראלים עקב חשש הידבקות בנגיף קורונה. בישראל הכריזו על מבצע חילוץ להחזרתם. המשנה למנכ״ל משרד הבריאות איתמר גרוטו יצא ליפן בניסיון ללחוץ על הרשויות במדינה כדי לשחרר את הנוסעים מישראל. גרוטו הצהיר שרק אחרי שילמד מקרוב על תנאי הבידוד באונייה, הוא יחליט מהי הדרך הבטוחה ביותר להשיבם ארצה. ורד פלמן מוסיפה פרטים. המבצע לחילוץ הישראלים באונייה דיימונד פרינסס ביפן יוצא לדרך, כך הצהיר הבוקר שר החוץ ישראל כץ. מבצע החילוץ הזה הוא צריך לעמוד בשני עקרונות. העיקרון הראשון זה להיחלץ, להוציא. העיקרון השני המקביל לחלוטין זה הבטחה מוחלטת ושמירה על בריאות הציבור. הישראלים שוהים כבר 8 ימים בהסגר באונייה שבה הובחנו עד כה 218 נדבקים בקורונה, מתוך כ-3,500 נוסעים ואנשי צוות. אני בסימון קומה 7, אפשר לראות שעדיין מוצאים אנשים מהאונייה. היום היה עוד 44 אנשים שנדבקו מווירוס, וכל היום מפנים אותם מהספינה. זה לא כל כך טוב משפיע. שר הבריאות ליצמן הודיע כי המשנה למנכ״ל המשרד יצא ליפן כדי לנסות ולהגביר את המאמצים לשחרור הישראלים. צריכים לעמוד בקשר עם ממשלה יפנית אם יאפשרו טיסה ישירה ולהביא את כולם הביתה. המטרה היא למעשה לעמוד מקרוב מה מצבם הבריאותי של הישראלים שנמצאים שם על הספינה, לוודא שהם יוכלו להגיע בביטחה או במהירות הביתה, תוך שמירה על בטיחות ובריאות הציבור. אחרי ההצהרות היו הישראלים הנצורים מעודדים יותר. מאוד מאוד שמחנו, נקווה מאוד שזה יתקיים גם כן. אנחנו מאוד מאוד מקווים שיקחו אותנו ישר לארץ, בלי לעבור מדינות אחרות. אנחנו מוכנים לעשות את ההסגר בבית, הבידוד, ובבקשה לא להשאיר אותנו פה. ובתוך כך נמשכה שגרת המצור בספינה. היום קיבלו הישראלים חבילות של אוכל כשר ואפילו מוצרים מהארץ באמצעות משרד החוץ. חבר'ה, קיבלנו חבילה מהארץ. עיתונים, יואו, כל העיתונים, תראו. שמן זית, וואו. ובארץ קרובי המשפחה המודאגים הכינו להם סרטון עידוד. ומחופי יפן לקמבודיה, האונייה ווסטרדם הצליחה לעגון בנמל בתום 12 ימים של שייט במזרח, ובשל חשש להידבקות בקורונה, לא הסכימו 5 מדינות שתיכנס לשטחן. הודיע לנו לפני כרבע שעה, כי אנחנו נכנסים לנמל מצד אחד, אך מצד שני לא ייתנו לנו לרדת, מאחר וזה תלוי בהחלטת ממשלת קמבודיה. ובנמל מחכים 1,500 הנוסעים באונייה, ובהם כמה ישראלים, לטיסות חסך לנמל תעופה בינלאומי, והם מקווים שכבר בימים הקרובים הם יהיו על אדמת ישראל. אז כאמור, פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, יוצא ליפן כדי לחלץ את הישראלים שבאונייה, להשיב אותם לישראל. כתידו ראש תחום הבריאות, גרוטו הגיש בקשה לבקר אותם בספינה, בינתיים קיבל תשובה שלילית. נכון מיכל, פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, יצא במוצאי שבת ליפן כדי לעמוד מקרוב על מצבם של הישראלים. הוא ביקש מהיפנים לעלות לספינה כדי לראות את הישראלים מקרוב, לראות מה מצבם. כרגע הוא נענה בשלילה. הוא ינסה להביא אותם מוקדם יותר. ימי הבידוד יסתיימו עוד ביום רביעי, 14 ימי הבידוד, והוא ינסה להביא אותם מוקדם יותר לארץ. הוא ייפגש עם משרד הבריאות היפני כדי לראות איך מתנהל המבצע הזה, וכך הוא יכול להבין אולי איך מתנהל המבצע גם של הישראלים ומה מצמה. ואני יכולה לספר לך גם שבבית החולים תל השומר יתחילו מהלילה, אולי ממחר, לבדוק את הישראלים מרפואה מרחוק, טלמדיסין זה נקרא. יהיו רופאים שישאלו אותם שאלות, שהישראלים יוכלו לשאול אותם שאלות, לראות אם יש להם חום, לחץ דם, דופק. פרופסור גליה רב, המומחית למחלות זיהומיות, תהיה שם כדי לענות להם, ויהיה להם גם מענה רגשי על ידי פסיכולוגים. תודה רבה, קטי. תודה.
עדיין בעניין הקורונה, בלונדון התגלה נדבק ראשון בקורונה, והיממה האחרונה הייתה קטלנית ביותר מתחילת ההתפרצות. 254 הרוגים, ובכך עולה מספר המתים לכ-1,350, מתוך יותר מ-60,000 נדבקים. עם זאת, הסינים טוענים שהעלייה החדה נובעת משינוי שיטת ההבחון, שעשויה לשפר את ההתמודדות עם הנגיף. דיווחו של כתב חדשות החוץ, איתמר מאירי. את קריאות השמחה של נושא הספינה MS וסטרדם אפשר היה לשמוע למרחוק. אחרי שבועיים בלב ים, הספינה ששום מדינה לא הסכימה להכניסה לנמליה, אגנה בשעה טובה בחופי קמבודיה. So I think maybe we are going to dock. I just don't think everyone will be able to get off the ship. ולתמונות מהעיר ווהאן, מאות רופאים ואחיות החליטו לקצץ את שערם, מקצתם גילחו את ראשם לחלוטין, כדי לצמצם את סיכויי ההידבקות והעברת הנגיף בין מטופלים. היום דיווחה יפן על מקרה מוות ראשון בשטחה, אישה בת 80 מתה סמוך לטוקיו, היא האדם השלישי שמת מחוץ לסין. מארגני המשחקים האולימפיים בטוקיו שיפתחו בקיץ, הכישו היום כי ביטול או דחיית האולימפיאדה עמדו על הפרק. אמש הודיעו מארגני קונגרס הסלולר העולמי בברצלונה על ביטול האירוע שאמור היה להתקיים בסוף החודש. מדובר ביריד הסלולר הגדול בעולם, ביטולו כרוך בהפסדי עתק. בברצלונה מבהירים, השיקול היחיד היה בריאות המשתתפים והמבקרים. It is a very dark day. Very disappointing. But we know that the sun will shine. And this is about the future. We look forward to hosting all of you, all of our partners from around the world here in Barcelona for MWC 21. בסין עדכנו הבוקר את נתוני התמותה וההידבקות בנגיף. יותר מ-250 בני אדם מתו אתמול, היום הקטלני ביותר מתחילת ההתפרצות, עם יותר מ-15,000 מאובחנים חדשים. אבל הסינים מרגיעים, הקפיצה החדה במספרים נובעת משינוי שיטת האבחון, ואף תולים תקווה כי השיטה החדשה תסייע בצמצום התפשטות הנגיף. אנחנו חוזרים לכאן עם העניינים הפוליטיים. 18 ימים לבחירות, המפלגות הגדולות מעלות הילוך ויורדות לשטח לאירועי בחירות רגע לפני הישורת האחרונה. יואב קרקובסקי בכינוס כחול לבן בכפר הירוק, עקיבא וייס בכינוס הליכוד באור יהודה, ועקיבא וייס, אנחנו רוצים להיות איתך תחילה. הערב מכריז ראש הממשלה נתניהו על המועמד שלו למשרד שר האוצר. כן, ערב טוב מיכל, כאן מכנס הליכוד באור יהודה, ממש לפני דקות זה הסתיים. ראש הממשלה נתניהו אומר שהוא ביקש מחבר הכנסת ניר ברקת להיות שר האוצר הבא בממשלה הבא של אם הליכוד תקים. רק נזכיר שבבחירות הקודמות נתניהו אמר שפייגלין ימונה לשר במשרד כלכלי, ואנחנו זוכרים איך זה נגמר. בואו נראה את הדברים שנתניהו אמר לפני מספר דקות כאן. הערב אני הולך להציג שני דברים. אחד, זה שש רפורמות ענקיות בכלכלה ובבריאות שהממשלה הבאה של הליכוד תביא למדינת ישראל. ואני ביקשתי מניר ברקת חברנו להיות שר האוצר המיועד של ממשלת הליכוד הבאה. מהצהרת הכוונות של נתניהו, ותודה לך עקיבא, לכפר הירוק, המקום שבו גדל והתחנך גנץ, כינוס של כחול לבן שם, המפלגה שמקבלת היום זריקת עידוד לקמפיין מליברמן, שמציר היום שאינו שולל ישיבה בממשלה עם מרץ. יואב קרקובסקי, המטרה של גנץ להשיג רוב אפילו של מנדט אחד על בלוק הימין, כדי שלא להסתמך על הרשימה המשותפת.
נכון מאוד, יושב ראש כחול לבן בני גנץ, תלמיד הכפר הירוק, מרגיש כאן מאוד מאוד בבית ואומר דבר אחד מאוד מרכזי, יש כאן כבר מי שמתכננים את הבחירות הרביעיות, אני אעשה כל שבלעיל ידי כדי למנוע מערכת בחירות רביעית, ואת הדבר הזה ינסה לעשות בני גנץ באמצעות יצירת רוב יהודי ללא הסתמכות על הרשימה המשותפת. ההודעה היום של אביגדור ליברמן שהוא מוכן לשבת עם העבודה גשר מרץ, היא אמורה להיות בעצם זריקת עידוד לקמפיין הבחירות של בני גנץ, בעצם המטרה לייצר מנדט אחד יותר מאשר בלוק הימין של בנימין נתניהו. זאת המטרה המרכזית של כחול לבן, ואת זה מנסה לעשות בני גנץ באמצעות קמפיין חיובי. בתחילת דבריו הוא אומר כאן, יש מי שעושים כאן ספינים ושקרים לאורך כל מערכת הבחירות, אני לא אקח בדבר הזה חלק, אני לא אשתנה, לא אשקר ולא אשמיץ, אני מכבד את היריבים שלי, בדיוק כמו שאני מצפה שהם יכבדו אותי. הכינוס הזה כאן נמשך, עכשיו בני גנץ אוסף שאלות מהפעילים שהגיעו לכאן, ועוד מעט הוא גם יתחיל לענות, אנחנו נהיה עם קולות נוספים בהמשך. תודה רבה יואב. משלחת של מנהיגי יהדות ארצות הברית ביקרה השבוע בסעודיה, ובימים הקרובים היא תעדכן את ראש הממשלה בשיחותיה עם בכירי הממלכה. המסר של הסעודים למשלחת, מעוניינים בגישור על הפערים עם ישראל. נתן גוטמן בוושינגטון, אתה מביא פרטים ראשונים על הנסיעה הזאת שנשמרה בסוד עד עכשיו. כן, מיכל, במשלחת השתתפו 55 מנהיגים יהודיים החברים בוועידת הנשיאים של הארגונים היהודיים. לבקשת הסעודים נשמר דבר קיומה של המשלחת הזאת, דבר הביקור נשמר בסוד עד לרגעים אלה כאשר הוא הסתיים. זהו ביקור ראשון של ארגון יהודי בסעודיה זה 4 עשורים. המשלחת הייתה אורחת רשמית של ארמון המלוכה, ובמהלך הביקור שלה שם נפגשה עם בכירים בשלטון. הנושאים שעלו על הפרק כללו את ההתפתחויות האזוריות, כמובן את החשש המשותף מאיראן שאותו חולקות הן ישראל והן סעודיה, וגם תוכנית השלום של הנשיא טראמפ עלתה על הפרק. הסעודים הבכירים שעימם שוחחו המנהיגים היהודים הביאו את רצונם לגשר על הפערים עם ישראל, למרות שנושא של מפגש רם דרג בין בכירים ישראלים וסעודים לא עלה במפגש הזה. צריך לומר שהסעודים מנסים זה זמן לגשש, להתקרב לקהילה היהודית האמריקנית. לפני כשנה וחצי היה מפגש של הנסיך בן סלמן עם ארגונים יהודים בניו יורק. כעת המפגש הזה והאירוח בארמון המלוכה, אולי דרך להגיע אל הממשל האמריקני, אולי דרך להעביר מסרים לישראל. נתן, תודה. עכשיו לסיפור הזה, בקשה תמימה של קופאית מלקוח שביקש לקנות אלכוהול בחנות באילת להציג תעודת זהות, הובילה לתקיפה אלימה של בעל העסק, גבר בן 65. היום מוגש כתב אישום חמור נגד התוקף, תושב העיר חולון, ויציג זוארץ כתבנו עם התיעוד. זה מה שקורה כשמוכר בחנות המכולת שלו באילת, רק מבקש לשמור על החוק. אני עושה עבודה שלי, אני לא יכול למכור אלכוהול אם אין לו תעודה מזהה. זה קרה בתחילת השבוע, האיש הזה נכנס לחנות של רשת המכולת שלי סמוך למלון דן באילת, וביקש לקנות בקבוק ערק. הקופאית הבחינה בחזות הצעירה של האיש, וביקשה ממנו תעודת זהות כחוק, כדי להבין אם כבר מלאו לו 18. האיש מסרב ועוזב את החנות. כמה דקות לאחר מכן מגיע יוסי מרטן, בן 65, חברו של הצעיר. הוא קונה את בקבוק הערק ומתלונן בפני הקופאית על סירובה למכור בלי הצגת תעודת זהות. בעל החנות, אלכסנדר גולדין, בן 65, מנסה לפייס אותו, אבל יוסי בתגובה תוקף אותו באלימות. הוא עולם בפניו של בעל החנות שנופל על הרצפה, אז ממשיך הנאשם להקות בו, ולאחר מכן נמלט מהמקום. שקרה שם, בערב טוב, אבא שלי עובד בחנות, מבוגר, הרגע התקשר אליי, הוא תקף על ידי לקוח בחנות. הוא הולך לכיוון יציאה, ואחר כך חזר, ונתן לי גרוף, הרביץ אותי, אני נפלתי, פנים היו בדם, והוא נתן עוד שתי ביטות עם הרגל, אחר כך וברח. שוטרי מרחב אילת נכנסים מיד לפעולה ומנסים לאתר את האיש תושב חולון שנמלט. לאחר סריקות שנמשכו כל הלילה הם מאתרים אותו והוא נעצר. איפה הוא פגע בך? איפה המכות שקיבלת? הנה. כאן. ובעין זה גם? לא, בעין נראה לי שנפלתי. מהנפילה זה מה שקרה בעין? כן. היום הגישה חטיבת התביעות של המשטרה כתב אישום נגד התוקף יוסי מרטין בסעיף מיוחד, תקיפת זקן הגורמת לחבלה של ממש, שהעונש המרבי עליה
הוא 7 שנות מאסר. עכשיו אנחנו על מוסף החוץ שלנו גלובלי, והערב מואב ורדי על המקום הקר בעולם שבשנים האחרונות הולך ומתחמם. כן, שלום, הערב אנחנו לאנטרקטיקה. לפני שבועיים ציינו 200 שנה לגילויה של היבשת השישית אנטרקטיקה. זו הייתה יבשת שונה, קיצונית, מסקרנת, שרבים שילמו מחיר יקר מאוד בניסיון לחקור אותה ולגלות את סודותיה. אנטרקטיקה הייתה המקרר של העולם, והיום שמה עולה כמעט תמיד בהקשר של ההתחממות הגלובלית. בשבוע שעבר נמדדה באנטרקטיקה הטמפרטורה הגבוהה ביותר בהיסטוריה, המתועדת יותר מ-18 מעלות. ואלה לא חדשות, מבשרות טובות. האדם שינה את אנטרקטיקה מבלי שדרך עליה כלל. איתמר מאיר יצא לבדוק מה קורה ביבשת שהמומחים אומרים שתקבע כיצד ייראה הכדור שלנו בעתיד הלא רחוק. חפש באנטרקטיקה, הנה. נושא ספינת המחקר שהפליגה בשבוע שעבר מול חופי אנטרקטיקה לא האמינו למראה עיניהם. גוש קרח ענקי שגובהו יותר מ-40 מטרים ניתק והתרסק לתוך מי האוקיינוס. It just started another cascade further and further and further down the glacier, at which point we were already turning around because we just really weren't sure exactly how much more of it was going to collapse, but the whole face of the glacier, as you're looking at it now, is a completely different vista to what it was 2 days ago. בהמשך התברר כי מדובר באחד מגושי הקרח הגדולים שניתקו ביבשת הדרומית, לפחות מאלה שתועדו. ועדיין, חוץ מנושא הספינה, איש בעולם לא הרגיש את האירוע הזה. אולי נכון יותר לומר, איש עדיין לא הרגיש. It's becoming clearer that parts of Antarctica appear to be unstable and are losing ice much faster than we expected. So ultimately, if we lose all the ice that's vulnerable to a warming of only a few degrees, we're talking about a very, very, very big sea level rise. לפני 200 שנה גילה האדם את היבשת השישית. ספינת מחקר רוסית היא שהבחינה ברצועת חוף קפואה אי שם בקצהו הדרומי של כדור הארץ. לימים קראו לה אנטרקטיקה, משום שהייתה נגדית לחוג הארקטי. שם לא מתוחכם, אבל החזיק מעמד עד היום. היבשת הזאת הייתה עוינת וקיצונית כל כך באקלים ששרר בה, שרק עבור 75 שנה הגיעה אליה משלחת גדולה ראשונה. I am glad for this chance to tell you something. The Antarctic continent is surrounded by frozen seas. The south, the bottom of the world, is considerably colder than the top of the world. כשמגלים ארץ או יבשת חדשה, מתחיל מרוץ. מי יהיה הראשון שינעץ דגל וישעבד את האדמה ויושביה לתועלתו האישי? Ashore in Antarctica, the white continent, proudly old glory is run up to fly again over little America. אבל אנטרקטיקה היא מקום אחר. אין את מי לשעבד, האדמה לא משהו, וכן, קשה מאוד לחיות כאן. This is all about the layering system. You're going to need some fleece salopettes. Nice. A fleece top. Your outer salopettes. A down jacket. So what will that take me down to? That will take you down to minus 40 degrees, that jacket. Wow. Or something like you would find at the top of Everest. You've got your down mitts. Right. And you've got your minus 100 degrees Celsius rated boots. Well, that is some kit, right? Whoa! הטמפרטורה יכולה להגיע עד 90 מעלות מתחת לאפס. משקעים כמעט לא יורדים. עומק הקרח מגיע בכמה מקומות ל-5 קילומטרים. 90% מהקרח בעולם שוכבים כאן, בינתיים, כך גם 80% מכל המים המתוקים שלנו. המקומיים במרכאות הם בעיקר חוקרים ומדענים, כמה אלפים, שפזורים בעשרות מחנות, רובם בקרבת החוף וחמים יחסית. Hi News Round, welcome to Rothera Research Station in Antarctica. I'm Jess, and I'm a scientist and the station leader here for the British Antarctic Survey. Me,
מלבד קר נרחב לפעילות מחקר, במרוצת השנים הפכה יבשת הקפואה למעין מגרש משחקים אחד גדול. מטאליקה, תאמינו או לא, הופיע כאן לפני כמה שנים. תחרויות שחייה, מסעות ושלל פעילויות שהתקיימו לרוב תחת דגל איכות הסביבה. רצי מרתון התנדבו לבחון את גבול יכולתם, אפילו בן מלוכה, לשעבר, קרא תיגר על הקרח. How are you feeling? Not too bad. Wind's dropped down, which is quite nice. Hey, everyone's feeling a bit tired, but slowly getting into the rhythm. ותאמינו או לא, נבנו פה לא פחות משמונה כנסיות, בהן אחת מבודדת במיוחד. אבל בכל הכבוד לכנסיות ולנסיכים, שמה של היבשת התחתונה הולך בשנים האחרונות יד ביד עם שינוי האקלים. בשבוע שעבר הכריז ארגון המטאורולוגיה העולמי על שבירת שיא חדש, הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה באנטרקטיקה מאז ומעולם. כן, בשעה שאנחנו רעדנו מקור מתחת לפוך, נמדדו בצפון היבשת הזאת יותר מ-18 מעלות בצל. What we know is of great concern. The Antarctic Peninsula, it's the northwest tip near South America. It's among the fastest warming regions of the planet. Over the past 50 years, it's warmed almost 3 degrees Celsius. אנטארקטיקה היא כבר לא אותו המקום שהיה אז כשגילינו אותה ב-1820. האדם שינה אותה בלי שדרך עליה לרגע. פליטת גזי החממה וההתחממות בעולם גרמו לכך שב-40 השנים האחרונות הואץ קצב נסיגת הקרח פי שישה. Antarctica is now losing 252 gigatons of ice per year. And when you do the math, you wind up with the Antarctic ice sheet is out of balance by more than 3.5 swimming pools per second. כעת נשואות עיני החוקרים בחשש למערב היבשת, לקרחון ענקי ששמו טווייץ. הקרחון הזה, מזהירים המומחים, על סף התמוטטות. כמות המים בו יכולה להעלות את מפלס האוקיינוסים בחצי מטר אם מתנתק מהיבשה. מספיק כדי להטביע את האיים המלדיבים. The current estimates are if the Thwaites glacier were to totally disintegrate into the ocean, how would Bangladesh protect itself? It's got many hundreds of miles of coastline. It's all right at sea level. You can't build a wall to protect that whole coast. There's actually nothing that can be done. What's going to happen when you have a few million people that all of a sudden try to move? It's not a pretty picture. ואין מדובר רק בהמסת הקרחונים. ממש השבוע התבשרנו שבכמה מושבות התכווצה אוכלוסיית פינגווין רצועת הסנטר ביותר מ-75%. זה קורה בתוך 4 עשורים. אחת הסיבות היא שהמזון שלהם, הסרטן הזעיר מסוג קריל, נדד למקומות אחרים, ניחשתם נכון, בגלל התחממות מהים. This is a rapidly changing environment here. We think there are great bioindicators that something's happening to the fundamental building blocks of the food chain here. We've got less food abundance that's driving these populations down lower and lower over time. And the question is that going to continue? השאלה עד כמה מדאיגים השינויים האלה באמת. הרי היבשת הזאת כבר עברה גלי חום ואיבדה לא מעט קרח. אבל האם הפעם באמת מדובר בתהליכים קיצוניים שיצאו משליטה? רבים סבורים שלא רק שמדובר בתהליך קיצוני, אלא שכבר עברנו את נקודת האל חזור, וכעת מאוחר מכדי לתקן את הנזק, ואפילו למזער אותו. Doesn't mean we should all throw up our hands and run. Let's start thinking straight. Let's start thinking fast about how we're going to help people, how we're going to help settlements, how we're going to help countries deal with the outcome. Because a lot of it is not going to be pretty. It's going to be expensive and it's going to be disruptive if we don't get our act together now. בואו נדבר על ההשלכות של המסת הקרחונים ובעיקר על הסכנה של עליית פני הים. במאה ה-20 עלה מפלס פני הים ב-16 סנטימטר. כמה הוא צפוי לעלות במאה ה-21? ובכן, בין חצי מטר לשני מטרים. זה הבדל עצום שתלוי בשיעור פליטת גזי החממה שלנו, הגורמת כידוע להתחממות גלובלית. עליית פני הים היא תוצאה של התחממות המים, התרחבות המולקולות ובעיקר של המסת הקרחונים בקוטב הצפוני והדרומי. מה המשמעות? ובכן,
מחקר חדש שפורסם בכתב העת המדעי Nature רק לפני 4 חודשים, מצא כי על פי מודל יחסית מתון, עד שנת 2050 יעלה מפלס פני הים בשיעור שיציף אזורים בהם חיים היום 150 מיליון בני אדם. עד סוף המאה יגיע מספר האנשים החיים באזורים הללו שיוצפו ל-190 מיליון. הפגיעה תהיה בעיקר באסיה, במקומות נמוכים צפופי אוכלוסין, כמו למשל הדלטה של נהר הפנינה בסין, בבנגלדש, ג'קרטה, אינדונזיה ובנקוק בתאילנד. וזה לא הכל. שינוי האקלים יביא להצפות ולשיטפונות כבדים בתדירות של לפחות פעם בשנה באזורים המאכלסים כבר היום כ-360 מיליון בני אדם. ויש עוד משמעות להמסת הקרח הגדולה, שינוי בזרמי האוויר. ככל ששטחן של אנטרקטיקה והקוטב הצפוני יצטמצם, כך תהיה האטה של הזרמים הסילוניים האחראים ליציבות מזג האוויר. כלומר, יותר אירועי קיצון של חום, קור, סופות ושיטפונות. אנטרקטיקה רחוקה אמנם, אבל הנעשה בה, גם בימים אלה, ישפיע על החיים של כל אחד מאיתנו בכל מקום בעולם. זהו, עד כאן מוסף גלובלי לערב. אנחנו נשוב עם מוסף חדש בשבוע הבא. מואב, תודה. מעצרו של אליעזר ברלנד המאושפז במתקן רפואי של שב"ס הוארך היום ב8 ימים. בדיון בבית המשפט ציינה השופטת שברלנד ניצל חולים ונתן להם תרופות במסווה של סוכריות. פרקליטו של ברלנד התלונן שהוא נחקר בזמן אשפוזו. השופטת בהערת ביניים הציעה שיקח מנטוס. סולימן מסוודה כתבנו עם הפרטים. כך נראה אליעזר ברלנד כשהובא היום להערכת מעצרו בבית משפט השלום בירושלים. ברלנד הגיע לדיון לאחר שעבר אתמול צנטור ואף נחקר פעמיים בזמן שפוזו. נציג המשטרה אישר כי ברלנד התעלף במהלך החקירה וביקש להפסיקה. מדובר פה באדם בן 82 שהוא חולה בסרטן עם כליה אחת, שהוא היה מהיום שבו הוא נעצר ועד אתמול בבית החולים שערי צדק. הוא היה אזוק בזמן שהיה בבית החולים. אני חושב שהמצב שלו, המצב הבריאותי הכל כך קשה שלו, מחייב אותנו לגלות איזושהי גדלות נפש ולשחרר אותו. בדיון התראיין פרקליטו של ברלנד, עורך הדין עמית חדד, על ההידרדרות במצבו הבריאותי של ברלנד במהלך המעצר. השופטת השיבה בעקיצה על דרכי הטיפול של ברלנד, אם הוא לא מרגיש טוב, שיקח מנטוס. שלשום, במהלך חקירה, הרב התעלף, למרות ש... אז מספרים את זה לשופטת, הבאדם התעלף את החקירה. היא צוחקת בלגלוג, תנו לו מנטוס. שמעתם דבר כזה פעם בחיים? ככה מדברים יהודים ב-82, שעבר מה שעבר, חולה, מדברים כך מנטוס, וההרגשה היא שיש פה מישהו שרוצה לחסל את הרב. תומכיו של ברלנד עמדו מחוץ לבית המשפט והפגינו נגד מעצרו. במקום התפתחו עימותים והמשטרה פיזרה את המפגינים. הם רוצים לשבור אותנו! הם רוצים להרוס אותנו! אנחנו נראה להם, זה האמת שלנו תנצח! האמת שלנו חזקה יותר מכל אלימות! מעצרו של ברלנד הוארך ב8 ימים. במשטרה בטוחים כי הפעם יש די ראיות לשלוח אותו לשנים רבות בכלא. הוועדה לבדיקת מח"ש שהקים שר המשפטים ואישרה הממשלה רק בתחילת השבוע, עוד לא התחילה את עבודתה, וכבר מעוררת הדים ומחלוקות. תמר אלמוג פרשניתנו לענייני משפט, את מצטרפת. מה שהם כבר הספיקו לעשות, תמר, הוא לזמן את ראשת מח"ש למרות ההתנגדות. נכון, מיכל, וזה מה שקורה, הם בעצם מזמנים אותה כבר לשבוע הבא, אז התקדים הוא לא רק בוועדה כזאת, שהיא ועדת חקירה מבחינת הסמכויות שלה, אלא גם בלוחות הזמנים. כותב להם היועץ המשפטי לממשלה, יחד עם ממלא מקום פרקליט המדינה, כן, השערה הזאת כבר מאחורינו, הם עובדים ביחד, והם כותבים להם בוועדות הקודמות, על מלחמת לבנון השנייה, על המשט, נתנו לעדים שבועות להתכונן. חברי הוועדה מסרבים לדחות את הדיון, אומרים, היבה, רק לזכור את הנתונים, ועולה השאלה מיכל, מדוע, כדי לעשות סקירה מקצועית, לא צריך לתת לה
עוד זמן, עוד כמה שבועות. אז זה המצב כרגע, בהנחה שבגץ לא יוציא צו ביניים. ועוד משהו מעניין שקורה, מיד אחרי שהממשלה מאשרת את הוועדה, חבריה פוגשים את שר המשפטים, גם את ממלאת מקום המנכ"לית ואת היועצת המשפטית של המשרד. הם נפגשים, ואנחנו שואלים בעניין הזה ואומרים איתם שר המשפטים, שהמטרה הייתה לחבר בין הגורמים השונים והצוותים שהזכרנו בבתי נהלים ומנהלות, ולמטרה זאת בלבד. תמר, תודה רבה. תודה. אסון גדול נמנע היום במרכז לדיור מוגן בנהריה שפרצה בו שריפה. 10 קשישים שהיו במקום פונו, הבניין הסמוך לנחל געתון ניזוק בהצפות הגדולות שהיו בעיר בחודש שעבר, וטרם ניתן אישור של שירותי הכיבוי וההצלה לשוב ולהכלס אותו. בעל המקום נחקר בעקבות המקרה, וכתבנו חן ביאר עם הפרטים. כך נראה היום החדר שבו פרצה הדלקה בקומה השישית של מרכז הדיור המוגן בנהריה. הלהבות התפשטו בשל עומס יתר על מפצל חשמל לא תקני שבו השתמש אחד הדיירים. כוחות הכיבוי וההצלה חילצו 10 קשישים שלהם, למרבה המזל, פגיעות קלות בלבד. מצאות 10 אנשים שנמצאו שם, הם לא היו צריכים להימצאות שם, אבל אנחנו באירוע הזה פעלנו וידענו שמראש אין אנשים בבניין, אך פעלנו נכון עם כל הכוחות. הגענו, חילצנו 10 לכודים, שניים פונו למרכז לגליל. אלא שהמבנה הזה לא היה אמור להיות מאוכלס. כאשר נחל געתון עלה על גדותיו והוצף, הדיירים פונו לבית מלון, השייך גם הוא לבעלי המקום, והובהר לו שהשהות במבנה מסוכנת. המקום לא נסגר באופן רשמי, אלא הוא קיבל מכתב מאיתנו שבו אנו מבקשים ממנו לא להכלס את הבניין בעקבות זה שמערכות הבטיחות והכיבוי בבניין אינן פועלות. אנשים לא מתגוררים שם. הם לא גרים שם? לא. אני לא יכול לדבר איתך עכשיו, אני פה פשוט בזה. אני לא יכול לדבר איתך, אני מתנצל. רגע, אתה יכול רק להגיד מה הם עשו שם? לא יכול להגיד, אני לא רוצה לדבר איתך, כי אני פה במשטרה. ביי. למרות דבריו של בעל מרכז הדיור המוגן, מעדויות שהגיעו אלינו עולה שהוא אפשר לדיירים בקומות הגבוהות לחזור ולהתגורר במקום, וכשפרצה השריפה מצאו לוחמי האש כמה מהם ישנים במיטותיהם. אמרו אתמול שהיום מי שגר את עד קומה 5 אפשר את לחזור, אפשר את ללכת במקבצי דיור. עד קומה 5, מקומה 5 עוד לא. כאילו, עד קומה 5 הכל מוכן, כאילו. בעל הדיור המוגן ילקח לחקירה מיד לאחר כיבוי השריפה. השיפוצים במקום שהיו לקראת סיום יתחילו מחדש. רצח מזעזע השבוע בעזה הציץ שמחאה חריגה. משפחתה של שפה שקשק, אם לשלושה בת 25 שנחנקה למוות בידי בעלה, החליטה לצאת לרחוב ולדרוש צדק. גם ברשתות החברתיות עורר האירוע הזה סערה, לאחר שהתברר כי הנרצחת סבלה מאלימות קשה ולא זכתה לעזרה. נורית יוחנן כתבתנו מביאה את הסיפור. התביעה הזאת לנקמה שיוצאת מרצועת עזה בשבוע האחרון לא נוגעת למתיחות עם ישראל, אלא לבעיה קרובה הרבה יותר למפגינים. המוחים הם בני משפחה אחת מהעיר עזה. שפה שקשק, בת 25 ואם לשלושה, נחנקה למוות ביום שני האחרון בידי בעלה. בצד חריג, החליטו הוריה שלא לשמור על שתיקה. مش حنسكت ولا نسكين الا لما يجري حكم بالاعدام فيه وتنفيذه. הרצח של שפה עורר סערה גם ברשתות החברתיות. لماذا تم قتل هذه السيده انا بقول لك ليش عشان ما فيش عندنا وعي مجتمعي تم قتل هذه السيده عشان لا زلنا متمسكين بعادات متخلفه ورجعيه ووضعيه تم قتلها. המקרה של שפה שסבלה מאלימות ממושכת טרם הרצח וערב לפני כן חזרה שוב לבעלה אחרי מריבה, חשף פעם נוספת את המציאות האכזרית של האישה הפלסטינית. لماذا صفاء شابه في مقتبل العمر متعلمه
طموحة تكون مرتبطة أصلا وتستمر في زواج. في مجتمعنا بنزر المطلقة وكأنه في عندها عيب. 19 نشים נרצחו בשנה שחלפה ברצועה ובגדה על רקע מה שמכונה כבוד המשפחה. בעלה של שפה נעצר בינתיים, אבל המוחים מזהירים שדרוש הרבה יותר מזה כדי למנוע את הרצח הבא. صفاء شكشك لم تكن الاولى ولن تكون الاخيره طالما ان اننا نتعامل مع هذه الجرائم بمنتهى البساطه ولا نعاقب المجرمين עניין אחר לגמרי, שחקנים ישראלים ואיראנים זה לצד זה, סט שמדברים פה עברית, אנגלית ופרסית, והעיר טהרן שהוקמה מחדש באתונה. כל אלה הם חלק מהסדרה החדשה טהרן שמצטלמת בימים אלה, והיא תשודר כאן אצלנו בתאגיד השידור. הסדרה הזאת כבר הספיקה להכעיס את משטר האייטולות, אבל דווקא השחקנים האיראנים שמשתתפים בה טוענים שהיא מראה את הסיפור האמיתי. שני נחשוני ביקרה על הסט. אנחנו מצלמים את הסדרה טהרן, סדרת ריגול אקשן שקורית בישראל ובטהרן, שהתפקיד שלי הוא ראש המוסד. אני משחקת את אסתר, רביניאן, שהיא בחורה שעלתה לישראל בגיל 6 מאיראן עם המשפחה שלה. והיום היא בעצם סוכנת מוסד מאוד חדשה ומתחילה, והיא נשלחת למבצע הראשון שלה. עברתי כמה שיעורי קרב מגע. כן, ושם היו לנו המון סצנות אקשן והמון סצנות מכות ואקדחים. בישראל אנחנו כבר יודעים, המציאות כותבת את התסריטים הטובים ביותר. לכן, בהתחשב בנוכחות של איראן בשיח פה, זה די מפתיע שסדרה על המתרחש בה יוצאת לפועל רק עכשיו. הסדרה הזאת היא באמת מספרת סיפור שלא סופר. המוסד הישראלי והפעולות שהם ביצעו בטהרן ומבצעים, והדמויות מהקטנות לגדולות שסוחפות את הסיפור הזה, זה מאוד מאוד מעניין. ואם חשבתם שריגול הוא עניין מסובך, המשימה של מפיקי הסדרה הייתה שאפתנית לא פחות. היות שטהרן לא בדיוק הייתה זמינה לצילומים, העיר הוקמה מחדש באתונה. You know, this, all these rooftops, it kind of reminds me of Iran. All the dishes and everything that is there. And I remember when we were growing up, all the neighborhood kids, we would sleep, especially in the summer, we would sleep on the roof. הבאנו שחקנים פרסים שהגיעו מלונדון, מפריז, מברלין. יש לנו שני כוכבים הוליוודים מלוס אנג'לס שהצטלמו לסדרה. שון טאוב ונביד נגבן. אחד שיחק באיירון מן, השני שיחק באומלנד. ואם עד עכשיו הפרויקט הזה לא צעק מספיק בינלאומיות, אז נוספה למשוואה גם חברת ההפצה הקנדית סינפליקס, ובאמצעותה תשודר טהרן ברחבי העולם. על התסריט אמונים משה זונדר, שכתב את פאודה, דנה עדן ומאור כהן, ומביים אותה דני סירקין, שבאמתחתו לא מעט סדרות אקשן וריגול. It's a beautiful script, it really is. That's why I got attracted to it. And of course, the director Danny has been wonderful to work with. See what I do for this love of art. My character is basically, you know, he's the head of SEPA and all that. So he's part of the government. So that's why, you know, he has the struggle. Because he wants to do the right thing always. But sometimes in life, you bend the rules. Tehran is a spy thriller project, but deep down, it's just a love story.
And then we're going, you try to come in for a second. He's going, he's leaving, and then we can request, can you go? You're leaving, and then we can have a little bit. ובין גיוס השחקנים הבינלאומיים לבניית טהרן באתונה, כיכב גם אתגר השפה. אני מתחילה בפוליס. זה גם לא משנה, אבל כן, את שפה שאתה נהיה בפוליס זה רגיון יש לי לפני. למדתי פרסית. איך זה היה? מושלם. אני חושבת שזה אחת המתנות הכי גדולות והכי מטורפות שקיבלתי בתפקיד הזה. אני חושבת שזה הדבר הראשון שהכי הדליק אותי מהתפקיד. חבל שטועי. זה איך מזג האוויר. וכשניב, תמר, עונה לי סף, בהיר, שזה שם קוד לזה שהכל בסדר. אינג'ו. מאני, אינג'ו. אני יושבת במטבח הזה, בסלון הזה, מלא זמן. עכשיו את 4 חודשים. כן, משהו כזה. פעמיים בשבוע. כן, וואו. 9 בבוקר, אני ורוזה. מה רפתם פה עם כל קונם? מה רפתם פה עם כל קונם? בד, און עומדו, שרם דוד קשית. אז יש תרסידה מופרור כרדם. רפתם בירון. רפתם בירון. איך הפרסית שלה? אני לא הייתי מטילה ספק שהיא לא פרסיה. באמת? שכשהיא מסקרת התפקיד שלה, כן. איפה להפסיק, איפה למשוך, איפה לרקח, איפה יותר קשה להגיד את זה. פשוט היא שחקנית. תמר, סוכנת המוסד, מתחברת לאחד מחברי קומונה של צעירים איראנים השואפים לחיי חופש ומתמרדים במשטר. There is a lot of young people in Iran with a lot of courage. I think you see videos all the time popping up from, especially recently from the protests, where people are doing the unimaginable, like things that I would never in a million years would have the courage to do. I really admire those people, the real people. בקלט הצילומים צילמנו סצנה מאוד גדולה של הפגנה. זוכרת איך הם הגיעו והרגשתי את המתח שלהם בתוך הדבר הזה. זה שזה הפגנה והתמונות שהיו תלויות שם, הם היו בכזה מתח ובכזה כאב סביב הדבר הזה. I think the most challenging thing was the protest scenes, and that's because there's a lot of fear still in us, in Iranian people. And even though we are beyond the borders of Iran, protesting against the regime on a film set, fictionally speaking, we were scared. We were scared, and people had panic attacks. That was quite challenging, but it was all about the commitment. ואולי המחויבות הגדולה שחשו חברי הקאסט האיראנים נבעה מהתחושה שלהם שסוף סוף מסופר סיפור אחר על איראן, כזה שהם מסוגלים להזדהות איתו. This story hasn't been told. Everyone in the West, they have a certain image of Iran and what Iran is like. And this show sort of digs a lot deeper and shows what the people are like and what the people really want and not what the media portrays. זה כבר עשה רעש מאוד גדול באיראן. הייתה כתבה על הסדרה בהוליווד ריפורטר, ובכל העיתונים באיראן כתבו, המשטר הציוני עושה סדרה נגד איראן. אני רוצה להגיד לך שהעוקבים שלי, מהאינסטגרם והפייסבוק שמקשיבים למוזיקה שלי, ואני נפגשת איתם באירופה כשאני מופיעה שם, הם שואלים אותי מה זאת הסדרה הזאת ואיך אפשר לראות אותה. תהיי בטוחה וסמוכה שהקהל האיראני הולך לרכוש את הסדרה הזאת בדרך איזה שהיא לא תהיה. קודם כל, עכשיו הם יודעים, והם גם דיברו על זה, וגם אמרו שזה מערוץ כאן 11. נכון, יש לנו כתבות. כן, כן, באתרים האיראני. הם יודעים. אני משערת שזה יהיה מאוד מאוד מושך, מסקרן, אבל לא ידעתי שבסופו של דבר הגברת הזאת היא חלילה וחס את ה... אל תגלי! טוב, כל חיילינו שבו לבסיסם בשלום? אתה יכול לספר את זה? לא אעשה ספוילר. לא יכול לדבר. אם תגידי, תצטרך להרוג אותי או משהו כזה. בדיוק. ואני לא רוצה. תודה.
בקרוב כאן. עכשיו תחזית מזג האוויר. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. מחר יהיה חם מהרגיל בעונה, בשבת התחממות, ביום ראשון ירידה בטמפרטורות והגשם חוזר. התחזית בחסות. מעל 100 מותגים כבר פה, ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. עד כאן חדשות הערב, אחרינו המרדף. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.